בוקר טוב לכולם. אנחנו הולכים לטקסט של היום. כרגיל, רעיונות חדשים, שאלות מעניינות. אני רק אביא אתכם לקוהלת. קופצים כמה פרקים קדימה, והיום אנחנו הולכים לדבר על ששת הפסוקים הראשונים של פרק י' א'. אני מזכירה לכם שבפעם הקודמת דיברנו, כשעסקנו בפרק ז', דיברנו על היכולת של קהלת המופלאה שלו באמת להשתמש בפורמטים הכי קונבנציונליים של ספרות החוכמה, כמו ביטויי טוב X מ-Y, כדי למסור מסר חתרני לחלוטין, ושממש שומט את הקרקע מתחת ל... לתפיסות היסוד של החוכמה, של ספרות החוכמה, של האפשרות של החוכמה להגיד לאדם מה לעשות. אנחנו נראה שהוא עושה משהו די דומה גם היום, אבל הוא משתמש כאן הוא מתייחס כאן לספרות אחרת, ואנחנו נדבר על הספרות הזאת, על הז'אנר, על סוגה הספרותית. אני רוצה קודם לקרוא אתכם את ששת הפסוקים הראשונים, זו יחידה שעומדת בפני עצמה. היא פותחת בגוף שני, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. תן חלק לשבעה וגם לשמונה, כי לא תדע מה יהיה רעה על הארץ. אם ימלאו האבים גשם על הארץ יריקו, ואם ייפול עץ בדרום, ואם בצפון, מקום שיפול העץ שם יהוא. שומר רוח לא יזרע, ורואה באבים לא יקצור. כאשר אינך יודע מה דרך הרוח כעצמים בבטן המלאה, ככה לא תדע את מעשה האלוהים אשר יעשה את הכל. בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, ואם שניהם כאחד טובים. אז נעצור רגע כאן, ואני רוצה קודם כל באמת שתשימו לב לביטויים שחוזרים כאן, והביטוי המרכזי שמופיע ארבע פעמים בצורה מאוד בולטת, ופעמיים בצורה שלא תדע, פסוק שתיים, אומר, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, כי לא תדע מה יהיה רעה על הארץ. אחר כך אנחנו מוצאים בפסוק חמש, אנחנו רואים כאן, כאשר אינך יודע מה דרך הרוח כעצמים בבטן המלאה, ואחר כך יש לנו פסוק שש, כי אינך יודע איזה יכשר הזה או זה, ועם שניהם כאחד טובים, ופסוק שקודם לו, פסוק חמש, יש לנו את הביטוי הקודם, כן? ככה לא תדע את מעשה האלוהים. אז יש לנו לא תדע, אינך יודע, לא תדע, אינך יודע, ארבע פעמים בשישה פסוקים, ואני חושבת שזאת הנקודה העקרונית שאנחנו צריכים לשים לב אליה. היחידה הקטנה הזאת עוסקת בשאלה של מה בן אדם יכול לעשות בעולם שאין לו ידיעה עליו. מה חוסר הידיעה כאן? באופן מפורש בפסוק 5, כאשר ככה לא תדע את מעשה האלוהים אשר יעשה את הכל. זאת אומרת, השאלה העקרונית שעומדת פה לפני קהלת היא הפעולה הראויה של האדם בעולם של אי-ודאות, בעולם שבו אתה לא יודע, לא תדע, חוזר על זה שוב ושוב, כן, אינך יודע, אין לך דרך לדעת, ולכן השאלה היא מה אתה יכול לעשות בעולם של אי-ודאות מול מעשה האלוהים שהוא מסתר ולא נגלה לפניך. אז זאת השאלה העקרונית שקהלת מתעסק איתה, ואני חוזרת ואומרת שספרות החוכמה כן טענה שבן אדם יכול לדעת מה יקרה, כי זה תגובה למעשים שלו. כן, אם הוא יתנהג טוב, אז הוא יקבל, יהיה לו גורל טוב, אם הוא יתנהג רע, הוא יעשה דברים רשעים, אז יקרו לו דברים רעים. לעומת זאת, קהלת מדבר על עולם של אי-ודאות. אתה לא תדע, אתה לא יודע, ואיך אתה פועל בצורה של, בעולם של אי-ודאות. אני רוצה שתשימו לב שיש לנו כאן הרבה מילים שחוזרות גם כן בתוך היחידה עצמה, שגם אליהם צריך לשים לב,
בפסוק 2, לא תדע מה יהיה רעה על הארץ, והמשפט, המילים על הארץ חוזרות גם, גם בפסוק, בפסוק הבא, אם ימלאו האבים גשם על הארץ יריקו, אז הביטוי הזה חוזר פעמיים, אחר כך אנחנו רואים הביטוי עצמו, המילה עצמה, האבים, האבים גשם, אם ימלאו האבים גשם, יש לנו במשפט הבא, בפסוק הבא, שומר רוח לא יזרע ורואה באבים לא יקצור, אז אבים מופיעים כאן פעמיים, רוח שאנחנו רואים אותו בפסוק 4, שומר רוח לא יזרע, מיד בפסוק הבא, כאשר אינך יודע מה דרך הרוח, כעצומים בבטן המלאה, אז גם פעמיים, וגם השורש יזרע כאן, כן, שמופיע בפסוק 4, שומר רוח לא יזרע, מופיע שוב בפסוק 6, אנחנו רואים כאן את ההנחיה, בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך. אז אנחנו רואים כאן ששוב המבנה שהוא מאוד מתוכנן, החזרות, האחידות כאן, וכמו שאמרתי, 4 פעמים הביטוי הזה שלא תדע, אינך יודע, לא תדע, אינך יודע, שמנחים לנו את הקטע כולו. אז עם הידיעה הזאת של, כן, של המטרה של, של הטקסט, של הקטע הזה, לדבר על פעילות או הפעולה הרצויה לאדם בעולם של חוסר ודאות, אנחנו ניכנס לתוך הפסוקים עצמם, ואנחנו נראה שיש לו כאן, יש לו כאן משהו שהוא מאוד מאוד מעניין, הוא עוסק בשאלות של באמת היכולת לדעת, חוסר יכולת לדעת. כלומר, מה הבן אדם יכול לדעת, מה הבן אדם לא יכול לדעת, ומה הוא צריך לעשות. אז הוא פותח באמת בהנחיה מאוד מעניינת, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. תשימו לב שהמבנה של פסוק א' היא מבנה של פסוק ב' מאוד דומה, כי ברוב הימים תמצאנו, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, כי לא תדע מה יהיה רעה על הארץ. אז יש לנו מבנה מאוד דומה בשני הפסוקים האלה, ושניהם מדברים כמובן בגוף שני לשומע, כן, בהנחיה, בציווי, שלח לחמך על פני המים. נצא רגע לבדוק את הביטוי עצמו, שלח לחמך על פני המים. יש לנו בישעיהו י"ח, בואו נסתכל רגע, ישעיהו פרק י"ח, פסוק 2, השולח בים צירים ובכלי גומה על פני מים. אז אנחנו מדברים פה ממש על, ימאות, כן, שליחה של אוניות, השולח בים צירים, אז שלח לחמך על פני המים. אני מחזירה אתכם לקוהלת, ואני מזכירה לכם שהביטוי לחם, שאנחנו כבר ראינו אותו בעבר, לא בהכרח, לא צריך להבין אותו מילולית, אלא המשמעות שלו היא פרנסה, כן, היכולת של אדם להתפרנס ממשהו, אז שלח לחמך על פני המים כאן, יכול להיות שממש יש כאן עצה, כן, זה לקוח, העצה לקוחה מהעולם המסחרי, כן, כמו שראינו, השולח בים צירים ובכלי גומה על פני מים, אבל אני מזכירה לכם גם את משלי למד א', את השיר של אשת חיל, כן, הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה, אז שלח לחמך על פני המים, ממרחק תביא לחמה, ממרחק היא תביא את הפרנסה שלה, כאן יש עצה לחורים לפזר, אנחנו תכף נראה את זה גם בפסוק הבא, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, לפזר את ההשקעה, ממש מבחינה מסחרית, לשלוח לחמך, ללכת ליוזמות מסחריות חדשות, בזהירות כמובן, כי ברוב הימים תמצאנו, אבל יש כאן כמובן גם ביטוי מטאפורי, שהובן בצורה כזו על ידי הפרשנים, שלוקח אותנו לעניינים של, לא רק עניינים של מסחר, אלא משתמש בביטויים של מסחר, אבל לוקח אותנו כאן לא רק לעצה מסחרית, כן, איך לפעול מבחינה מסחרית, אלא מטאפורה כמעט לעשיית צדקה, שזה אנחנו מבינים את הביטוי הזה כך גם עד היום, שלח לחמך על פני המים, תעשה מעשים שהם לא בהכרח נותנים לך את השכר מיידית, אבל אתה תראה את השכר הזה בהמשך, אני קוראת לכם מתוך ספרות חוכמה מצרית, הוראות אנח שישונק, זה מהמאה הראשונה לפני הספירה, זאת אומרת זה טקסט מאוחר, ובאחת ההנחיות שלו הוא אומר, משפט מאוד דומה למשפט שאנחנו רואים כאן, אבל שם הוא לא משתמש במטאפורה, אלא הוא ממש אומר את העניין עצמו. עשה מעשה טוב,
הוא זרוק למים, זרוק למים זה כן מטאפורה, כי לא זורקים מעשה טוב לתוך המים, אבל אומר, אתה עושה מעשה טוב, כביכול אין לך ממנו, כמו שאמרתי, שכר מיידי, אתה לא מקבל ממנו את ההחזר המיידי למעשה הטוב הזה, אבל זרוק אותו למים, כשהם יתייבשו, תחזור ותמצא אותו. אז זה מאוד דומה לביטוי הזה שלנו כאן, שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו, ואני לא חושבת שקהלת כאן רק מתייחס לעניין המסחרי ולאיזה עצה, כן, עצה מעשית של איך לנהל את, את העסקים שלך, אלא הוא באמת מתייחס כאן כנראה לעצה החוכמתית שעוסקת בצדקה ומדברת, כמו שאנחנו מבינים את זה היום, תעשה מעשים טובים שאין להם שכר מיידי, אין להם איזשהו החזר כספי אוטומטי, כי ברוב הימים תמצאנו, באיזשהו שלב אתה כן תקבל שכר על הדברים האלה בצורה כזו או אחרת. אז זה מעניין. ועכשיו יש לו כמובן גם את העניין הזה של תן חלק לשבעה וגם לשמונה, שזה ביטוי מספרי מדורג, ושוב אנחנו נכנסים כאן שוב, הפעם ראשונה, כי לא תדע מה יהיה רעה על הארץ, אז יש כאן באמת ממש עצה לפזר את ההשקעה, אם תרצו לא להשקיע, לא לשים את כל הביצים בסל אחד, והמחשבה הזאת של חוסר הידיעה מוליך את קהלת לעצה של לעשות מעשים שונים, כי אתה לא יודע מה יצליח, זה או זה, או מה יהיה רעה על הארץ. ועכשיו אנחנו נכנסים למעשה לשלושה פסוקים שהם המרכז של היחידה הזאת, מאוד מעניינים, שפותחים בצורה אחרת לגמרי, פותחים במשפט תנאי, אם ימלאו אהבים גשם, על הארץ יריקו, ושוב עוד משפט תנאי, ואם ייפול עץ בדרום, ואם בצפון, מקום שיפול העץ שם יהו, ואני רוצה רגע לעצור על, על הצורה שקשורה כאן בצורה, כרגיל אצל קהלת, עם התוכן, המשפט הזה שהוא משפט, אנחנו קוראים לזה בלשון החוק, שזה מאוד דומה לצורה הזאת שאנחנו רואים כאן, צורה קזואיסטית, יש קייס מסוים, קזוס, כן? יש, הקייס הוא, אם ימלאו אהבים גשם, זה הרישה, ואז יש את הסיפה, על הארץ יריקו, ואז יש לנו את הרישה, ואם ייפול עץ בדרום, ואם בצפון, והסיפה, מקום שיפול העץ, שם יהו. אחד הדברים המאוד מעניינים, שקהלת כנראה מתייחס אליהם, זה לא כנראה, זה די בטוח העניין הזה, זה שהייתה אמונה בעולם העתיק, שאתה יכול לדעת את העתיד על ידי מה שאנחנו קוראים דיווינציה, תרצו, סוג של אגדת עתידות, שהעולם מלא בסימנים. זאת הייתה אמונה, העולם מסמן לנו איך לפעול. אם תרצו, אנחנו מכירים היום אסטרולוגיה, קריאה בקפה, קריאה בכף היד, אמצעים שונים, לקרוא את העתיד דרך סימנים פיזיים שקיימים, דרך תופעות טבע, דרך תופעות אסטרונומיות, דרך ראייה בכוכבים, כל השיטות האלה שהן ראייה בעתיד, מתייחסים ליכולת של האדם לדעת מה יהיה. אני לוקחת אתכם עכשיו כאן לסדרות אשוריות ובבליות, מסופוטמיות, שעוסקות בדיוק בעניין הזה, במסופוטמיה היה מקצוע של אדם, זה לא היה אסטרולוגיה, זה לא היה עסק של, של אנשים שאני יודעת, שרלטנים כאלה ואחרים, אולי גם היום זה לא עסק של שרלטנים, אל תכון, גם אל תתפסו אותי במילה, אבל אנשים למדו את זה בבית ספר, למדו את זה באוניברסיטה אם תרצו, קראו למקצוע הזה ברו, ברו זה רואה, ואת המילה רואה יש לנו כאן, בפסוק ד', שומר רוח לא יזרע, ורואה באבים לא יקצור. יש לנו כאן את הרואה באבים. אז אנחנו רואים כאן תופעות שונות של, של ראייה שקהלת מתייחס אליהם, ולמעשה מה שהוא עושה הוא מפרק אותם. לא רק מפרק אותם, הוא הופך אותם לבנליות. אני רוצה להתייחס כאן, כלומר, קהלת מדבר כאן על היכולת המקצועית של בעלה של הרואה באבים, הרואה ב תכף נדבר על מה זה אם ייפול עץ בדרום ואם בצפון, הרואה ברוח, שומר רוח, הרואה בעצמים בבטן המלאה, תכף אנחנו נדבר גם על זה. הם כביכול יכולים, יש להם כלים לדעת דרך תופעות שהם בוחנים אותם ושלמדו אותם,
כי חלק מהעניין היה לצבור ניסיון. כלומר, אם אתה יודע שבשנה מסוימת בא אויב על הארץ, ובאותה שנה הייתה תופעה מסוימת, נולד ילד עם איזשהו מום כזה או אחר, או פתחו את הבטן של בהמה וראו שם את הצורה של הכבד, והוא היה בצורה כזו או אחרת, או אם הסתכלו בעננים וראו אותם בצורה כזו או אחרת, זה אומר שמכאן ולך, כל פעם שנראה את הצורה הזו, את התופעה הזו, המשמעות היא שיבוא אויב על הארץ. עכשיו, התופעות האלה של הראייה של האסטרולוגיה, של היכולת להגיד את העתיד על סמך סימנים שהאלים השאירו לנו בעולם שסביבנו, התופעות האלה מופיעות ברשימות ארוכות ארוכות של טקסטים קנוניים, שמופיעות בסדרות. יש לנו סדרה שנקראת אנומה אנו אנליל, כן? כאשר אנו ואנליל, שזה החל מהאלף השני לפני הספירה, אבל העותקים האחרונים שלה נמצאים בתקופה הסלאוקית, תקופה היוונית, מהמאה השנייה לפני הספירה. כך שהדברים האלה הם מסורת ארוכה מאוד של חוכמה שהמשיכה עמוק עד, ממש עד, עד תחילת עד הספירה, והצורה שבה הם נכתבים, האוספים האלה, זה צורה של בדיוק האם, אם, אם, ו. זאת אומרת, אם, כן, אני אתן לכם דוגמאות של ראייה באבים, הסתכלו על העננים, והעננים האלה נתנו סימנים, כן? אם יש ענן בצורה של אונייה, אז ככה וככה יקרה. אם יש ענן בצורה של כבש, ככה וככה יקרה. או אם בכלל יש ענן שנשאר, שלא, כן, שהרוח לא מניעה אותו, אם הוא נשאר, ואז מגיעה רוח דרומית, או אז מגיעה רוח צפונית, או אז מגיעה רוח מזרחית, וכן הלאה, כל מקרה ומקרה כזה, מוביל לסיפה שאומרת מה יקרה במצב כזה. וכמו שאמרתי, זה יכול להיות עניינים אישיים, כן, של קורות משפחה מסוימת, או זה יכול להיות עניינים לאומיים של קורות האומה, קורות המלך, אויב, או להפך, יבול, יבול טוב, יבול רע וכן הלאה. כל העניינים האלה מופיעים ברשימות ארוכות. הסדרה למשל של אנומה אנו אנליל מכילה בערך 7,000 משפטים כאלה, קזואיסטים של שיש בהם רישה שמתחילה באים, באקדית אומרים לזה שומה, שומה. התופעה היא כזו וכזו, הענן הוא כזה וכזה, או הרוח הדרומית, או הרוח הצפונית, אז יקרה ככה וככה וככה. עכשיו נשים לב מה קהלת אומר כאן, כן? אם ימלאו, תזכרו שהוא פותח את כל הסדרה הזאת במשפט, כי לא תדע מה יהיה רעה על הארץ. זאת אומרת, הוא מראש מבטל את האפשרות להגיד עתידות באמצעים, נקרא לזה כמעט טכניים, מכניים, כלומר, הראייה בעתיד הזו נעשית על פי רשימות ארוכות, והבר הוא הרואה, הוא צריך פשוט להכיר את התופעות האלה, ולדעת לפרש נכון את התופעה שהוא רואה. אבל לא, אתה לא תדע מה יהיה רעה על הארץ. ועכשיו הוא מתחיל לצטט בסגנון של אומינות, ככה קוראים לביטויים האלה, האומינות האלה. אם ימלאו האבים גשם, או מן הקלאסית, כן, של ראייה באבים, בעננים, אתה מסתכל על האבים, אתה רואה עננים כבדים מלאים גשם, מה יקרה? על הארץ יריקו. זאת אומרת, זה הדבר הבנאלי ביותר שכל אדם יכול לדעת, אתה לא צריך ללכת לאוניברסיטה כדי לדעת שכשעננים מתמלאים בגשם, הם יורידו גשם על הארץ. פנטסטי. אז מה נשאר לנו? אתה לא יודע מה יהיה רעה על הארץ. אתה כן יכול לדעת שאם יבוא עננים מלאים בגשם, אז ירד גשם. ועכשיו בא משפט מאוד מעניין, ואם ייפול עץ בדרום, ואם בצפון, וראינו שהכיוונים משחקים תפקיד גם בסדרות האומינות המסופוטמיות, רוח מדרומית, רוח צפונית, אם זה יקרה בצפון, אם זה יקרה בדרום, זה מאוד חשוב להם הכיוונים. אם ייפול עץ, מה זה אם ייפול עץ הזה? כן, האם זה כמו המשפט שאנחנו רגילים להגיד, כן, אם עץ נופל ביער ואף אחד לא שומע אותו, האם הוא באמת נפל או משהו מהסוג הזה, הוא מדבר כאן על משהו אחר לגמרי. הוא מדבר כאן על אמצעי של אגדת עתידות, של דיווינציה. אני אראה לכם כמה דוגמאות לעניין הזה. כן, למשל, הושע פרק, את זה אני לא אראה לכם, אנחנו נראה פסוק אחר, אבל הושע פרק ד' פסוק 12, כועס על עם ישראל כי הוא אומר, עמי בעצו ישאל. מה זאת אומרת בעצו ישאל? אנחנו מדברים כאן על איזשהו מכשיר של אגדת עתידות,
יכול להיות שזה אפילו מה שנקרא באנגלית divining rod, זה אפשרות אחת, זה לא עץ במובן של tree, זה עץ במובן של wood, זאת אומרת זה החומר. העץ נופל, כלומר אתה משתמש בעץ הזה והוא נופל, ועל פי הכיוון שבו הוא נופל בדרום ואם בצפון, מקום שיפול העץ שם יהיו. יש אפשרות נוספת וגם אותה אני רוצה להראות לכם, יש לנו, אנחנו רואים בכמה וכמה מקומות במקרא, את הדיבינציה באמצעות אגדת עתידות, באמצעות חיצים, והחץ עצמו גם הוא עץ. באקדית חץ נקרא עצו, כן? זה ממש עץ. ואני רוצה להראות לכם את זה בשלושה מקומות שונים. המקום הראשון זה בשמואל א' פרק א', כן, זה מתחיל בפסוק 23, והוא אומר, כן, סליחה, פסוק 20 זה מתחיל, הוא אומר לו, ואני שלושת החיצים ציד האורה לשלח לי למטרה, למה הוא צריך לראות שלושה חיצים? והנה, אשלח את הנער, לך מצא את החיצים, אם אמור, אומר לנער, הנה החיצים ממך והנה, ככן הוא בוא, כי שלום לך, ואין דבר חי, אדוני. זאת אומרת, יש כאן בדיוק את הלשון הזאת של האומינות. אני אזרוק את החיצים, ואז הוא שולח את הנער, והוא אומר לנער, אם החיצים הם ממך והלאה, אז שלום לך, ואין דבר חי, אדוני. ואם כה אמר לאלם, הנה החיצים ממך והלאה, לך כי שלחך, אדוני. זאת אומרת, יש לנו כאן בדיוק את אותה לשון הזו של אם, רישה, אז, סיפה, הסימנים האלה על ידי יריה של חיצים. אני רוצה לתאר כאן עוד מקרה כזה דומה בספר מלכים ב' פרק י' ג' עם המפגש של הנביא אלישע והמלך יואש, והוא אומר לו בפסוק 14, הוא אומר לו אלישע חלה את יכולו אשר ימות בו, ואז יואש יורד אליו והוא בוכה, ויאמר לו אלישע, קח קשת וחיצים, ויקח אליו קשת וחיצים, ויאמר למלך ישראל, הרכב ידך על הקשת וירכב ידו, וישם אלישע ידיו על ידי המלך, ויאמר, פתח החלון קדמה ויפתח, ויאמר אלישע, ירא ויור, ויאמר, חץ תשועה לאדוני, וחץ תשועה בארם, והקיט את ארם באפק עד קלה, ויאמר, קח החיצים ויקח, ויאמר למלך ישראל, הח ארצה, ויח שלוש פעמים ויעמוד, ויקצוף עליו איש האלוהים, ויאמר, להקות חמש או שש פעמים, אז הקיטה את ארם עד קלה, ואתה שלוש פעמים תקה את ארם. אז אנחנו רואים כאן שוב את האמצעי הזה, כן, כמה חיצים הוא יורה, כמה חיצים ייפלו, כן, מקים אותם ארצה, ואני רוצה להראות לכם את הפעם השלישית שזה נזכר בתנך, ואחרי זה לחזור לעניין שלנו. אז הפעם השלישית היא ביחזקאל, כף א', ויש לנו שם תיאור של מלך בבל, ומלך בבל עומד בפסוק 23, עומד באיזה צומת של דרכים, ואתה ונדם שים לך שניים דרכים לבוא חרב מלך בבל מארץ אחד יצאו שניהם, ויד ברה בראש דרך עיר ברה, דרך תשים לבוא חרב את רבת בני המון ואת יהודה ביהודה בצורה. אז יש לנו שתי דרכים, אחת לוקחת אותו לבני המון, לרבת בני המון, והשנייה לוקחת אותו ליהודה בירושלים בצורה, כי עמד מלך בבל אל אם הדרך בראש שני הדרכים, לקסום קסם, קלקל בחיצים, שאל בטרפים, ראה בכבד. אז בימינו היה קסם ירושלים, ימינו זה דרום, לסום קרים לפתוח פה ברצח, להרים קול בתרועה, לסום קרים על שערים, לשפוך סוללה, לבנות דייק, והיה להם כקסום שב ביניהם, שבועי שבועות להם, והוא מזכיר אבון להתאפס. אז אני חוזרת כאן העניין שהוא עומד כאן על הצומת, לאיפה ללכת לבני המון או לירושלים, קלקל בחיצים, שאל בטרפים, ראה בכבד, שלושה אמצעים שונים של ראייה, כן, של האומינות האלה, ואלה הם אמצעים שנותנים לו את היכולת לדעת אם ללכת לכיוון הזה או לכיוון הזה, ואני חוזרת חזרה לקהלת שלנו, וזה בדיוק מה שהוא עושה כאן, זה בדיוק מה שהוא אומר, כן? הוא מדבר על אם ייפול עץ בדרום, העץ כאן כנראה זה חץ, או divination rod, כן? divining rod, כמו שהציע כבר קרנשו, והמקום שבו הוא נופל מסמן
במקור את העניין עצמו, אבל קהלת הולך בדיוק, בדיוק שוב, כמו שהוא עשה עם אם ימלאו אהבים גשם, ירד גשם על הארץ יריקו, בנאלי לחלוטין, הוא עושה כאן בדיוק את אותו דבר. הוא לועג לעניין הזה של המגיה, או של היכולת של הדיבינציה, לדעת מה קורה באמצעים מנטיים, באמצעים טכניים. אומר, אם ייפול עץ בדרום, שאנחנו מחכים עכשיו מה יקרה אם ייפול עץ בדרום, ואם בצפון, מה יקרה? מקום שיפול העץ שם יהיו. זה בדיחה, כן? זה בנאלי, כן? אומר, אוקיי, לאן שאתה תראה את החץ, או לאיפה שיפול החץ, או לאיפה שיפול המקל הזה של העמי בעצו ישעה, שם יהיו, זה מה שאתה יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת מה רעה תהיה על הארץ. אתה לא יכול לדעת מה יקרה. ויתרה מכך בפסוק ד' הוא אומר, זה לא רק שאתה לא יכול לדעת, האנשים האלה שמנסים לעקוף את הסיסטם, כן? לפתוח, לדעת מה יקרה על ידי שומר רוח ורואה ואבים, מה יקרה להם? זה ימנע מהם לפעול את הפעולות, לא יזרה, לא יקצור, ויזרה ויקצור כאן זה למעשה שתי פעולות, נקרא להם מייצגות, לכלל הפעולות. האדם נעשה משותק, ברגע שהוא תלוי באסטרולוגיה, ברגע שהוא תלוי בראייה ברוח ובאבים כן, באיפה נופל העץ ככה או ככה, לא רק שזה לא עוזר לו לדעת מה יהיה, אלא זה מונע ממנו לחיות את החיים שלו. זה שלילי, זה לא רק לא חיובי, זה לא רק נלעג. כאשר אינך יודע מה דרך הרוח כעצמים, ולפעמים יש כאלה שקוראים כאן בעצמים, בבטן המלאה, אני רוצה רגע להראות לכם שגם כאן יש אמצעי של ראיית עתידות. מה זה דרך הרוח כעצמים בבטן המלאה? אחת השיטות החשובות ביותר במסופוטמיה לדעת את העתיד, הייתה לפתוח בטן של בהמה, או מבחינה, בצורה אחרת, לראות את הוולד שנולד, וכל מיני עיוותים וכל מיני מומים שהיו בוולדות, גם של בהמות וגם של בני אדם. על ידי זה גם כן הם יצרו איזשהו אמצעי של אומינות, של ידיעת הנולד. זה היה חשוב מאוד, הראייה בכבד, הראייה במים, הראייה בוולד שנמצא, בעובר שנמצא בתוך בטן. והוא אומר כאן, כאשר אינך יודע מה דרך הרוח כעצמים בבטן המלאה, כלומר, אין לך דרך לדעת, והמילה רוח כאן אולי באה במשמעות אחרת, מהרוח הראשון שזה הווינד, פה אולי אנחנו מדברים על ספיריט, אתה לא יודע איך העסק הזה עובד שם, עצמים בבטן המלאה זה עצמות, זה למעשה אישה בהיריון, כן? הבטן המלאה, העצמים בבטן המלאה, הראייה בעוברים, הראייה בנפלים, אתה לא יודע איך החיים נוצרים, אתה לא יודע איך המסתורין הזה של היווצרות החיים, של הכניסה להיריון וכל של התהליך הזה של היווצרות חיים, אינך יודע מה דרך הרוח כעצמים בבטן המלאה, בניגוד לתפיסה המקובלת שלה, שכאמור במסופוטמיה וגם בעולם ההלניסטי, שאתה פותח את הבטן ואתה יכול לדעת את העתיד, ככה לא תדע את מעשה אלוהים אשר יעשה את הכל. זה באמת הביטוי כאן, לא רק שלא תדע מה יהיה רעה על הארץ, לא תדע את מעשה אלוהים אשר יעשה את הכל. ואז הוא נותן את ההוראה החיובית, אם מקודם מי שעושה את כל האמצעים האמנטיים האלה, שומר רוח, לא יזרע ורואה באבים, לא יקצור, בבוקר זרע את זרעיך, ולערב אל תנח ידיך, וגם כאן זה לא בבוקר ובערב מילולית, אלא יותר אנחנו מדברים כאן על מריזמוס, כן? על שני ביטויים מייצגים, כל זמן שבו תפעל, הפעולה שלך שאתה פועל, תפעל שלא על ידי, לא מתוך נקודת מוצא שאתה יודע את מעשה האלוהים, אלא מתוך אי הידיעה הזאת, תעשה את מה שעולה, אל תנח ידיך, תעשה כל מה שאתה יכול לעשות, תנסה דברים שונים, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, שלח לחמך על פני המים, כמו שראינו קודם, והוא אומר כאן עכשיו מפורשות, כי אינך יודע, שוב, אינך יודע, לא יעזור לך כל האמצעים המנטיים האלה, כל הראייה בכל הניסיון לדעת דרך הסימנים כביכול שהאלים משאירים, אינך יודע איזה יכשר הזה או זה, ואם שניהם כאחד טובים. אז התפיסה הזאת של, כן, של האפשרות לדעת מה יהיה דרך צפייה בתופעות של מזג אוויר, בתופעות אסטרולוגיות, בתופעות של ולדות, בין נפלים, בין ולדות שנולדו,
כל הניסיון הזה לעקוף את את אי הידיעה, לפעול בעולם, כן, להמעיט את אי הידיעה על ידי אמצעים שהם אמצעים של ראיית עתידות, קהלת לועג לו מצד אחד, ואפילו אומר שהוא מזיק מהצד השני, ואומר, הדרך שלך לפעול בעולם של אי ודאות, זה לפזר את ההשקעה שלך ככל שניתן, ואז אחת מההשקעות האלה יכולה להצליח. אם זו, כן, אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, ועם שניהם כאחד טובים. אני חושבת שזאת הצעה טובה, ואנחנו מסיימים בזה את הפסקה הזאת, כן, ונעבור לצ'אט כרגיל, אני אצור רגע את השאר. אני רואה שיש לנו הערות, בואו נסתכל על הערות. בואו נראה. טוב ורע, קבלה, שרה טרוויס, הקבלה בין תקופות חיי אדם להתרחשויות בטבע. כאמור, כמו שאת יכולה להבין, אני לא חושבת שזה הנקודה כאן של, של, של הקטע, אלא הקטע כאן הוא הביקורת של קהלת על הניסיונות האנושיים לגלות את מה שיהיה, אם תהיה רעה או אם תהיה טובה, דרך אמצעים מנטיים, דרך אסטרולוגיה, דרך, אם תרצו, ראייה בעננים, ראייה ברוח וכן הלאה וכן הלאה. יש כאן שאלה של מישהי, שולה בונג'אק, מדוע שמואל נקרא רואה? רואה זה אחת המילים הקדומות, כן? כי הפסוק אומר שם שלנביא היום יקרא בעבר רואה. הנבואה היא סוג אחר של אגדת עתידות, אם תרצו, אבל זה לא בדיוק אגדת עתידות, משום שהנבואה היא למעשה לא אמצעי מנטי, זה לא טכני. האנשים האלה שהיו רואים בה, רואים בכבד, רואים בעננים, רואים בעוברים, רואים בכוכבים, תרצו, כל אותם תופעות טבע כאמור, ותופעות אסטרונומיות, ותופעות כן, של אטמוספירה ושל מזג אוויר, כל האנשים האלה הם, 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 הם טכניים. כל אדם יכול להיות רואה כזה, בערוק כזה, הוא יכול ללכת לאוניברסיטה, ללמוד את את הסדרות האלה של של נומה אנו אנליל, של שום האיזבו, של סדרות אחרות שעוסקות בה, אם ככה וככה, אז ככה וככה, הוא לומד 7,000 תקדימים כאלה, ואז הוא יודע מה יקרה לפי וכן הלאה וכן הלאה. זה לא ככה נביא. נביא, היוזמה כאן היא מהאל. האל בוחר באדם מסוים כדי שהוא יהיה צינור להעביר את המסר שלו, אז גם נביא הוא רואה, הוא מסוגל לדבר על מה שיקרה בעתיד, אבל הוא לא יכול ליזום את זה בעצמו, אלא זאת תופעה שכן, האל הוא זה שמוסר לו את המסר. ואז הוא רואה חזון, ולכן הוא נקרא רואה, או הוא שומע ומדבר, ומזה באה המילה נביא כנראה, כי נבו זה לדבר, אז זה התפקיד של נביא. זה סוג אחר של ראייה בעתיד, שמבחינת התנ״ך עושה הבחנה כאן בין שתי השיטות. מבחינת התנ״ך הראייה של נביא היא ראייה לגיטימית, כי זה האל בוחר בו, האל מעביר את המסר דרכו, ולעומת זאת את השיטות המכניות, הטכניות, השיטה היחידה שהוא משאיר זה השיטה של האורים והתומים והאפוד, וגם היא נעלמת אחרי התקופות הקדומות, וכל השיטות האחרות, כמו שאתם מבינים, קסם, לנחש נחשים, כן, כל מיני סוגים של אנשים שמסוגלים להגיד דברים, כן, קלקל בחיצים, כל הדברים האלה מבחינת המקרא, לפי ספר דברים, הם בלתי לגיטימיים, הם אסורים. שאלות נוספות, עץ נופל, הסינים הקדמונים השתמשו במקלות דקים מעץ לניבוי בספר קלאסי, האורקל איצ'ינג שמו, ואני מסכימה שזו שיטה שהיא מופיעה בתרבויות רבות, כי אני חושבת שזה משהו מאוד אוניברסלי בטבע האנושי, לנסות לדעת את העתיד באמצעים שונים, כן? אז אנחנו שוב, אמרתי, עד עצם היום הזה, אסטרולוגיה
וכן, וההוראות בקפה וכן הלאה וכן הלאה, כל הדברים האלה שאנחנו מכירים אותם גם היום. והעניין הזה של המקלות האלה כדי לנבא בשיטה של הסינים והשיטות העתיקות, בהחלט, כל מיני דרכים לדעת, כן, זה בהחלט ככה. מישהו פה אומר שפסוק ג' מתווכח עם פסוק ב', אל מול כי לא תדע בפסוק ב', משמעות פסוק ג' כי אתה מסוגל לדעת מה עתיד לקרות, והוא נותן שתי דוגמאות לכך. אבל זה בדיוק העניין שאני אמרתי כאן. מה שהוא אומר שם זה את הבנאלי ביותר, כן, אם ימלאו אהבים גשם על הארץ יריקו, זה בדיחה. זה לא באמת לדעת מה עתיד לקרות. זה כל אחד, כל ילד קטן, בגיל 3 יודע, שאם יש עננים כבדים, שבאים על הארץ, אז הם יריקו על הארץ גשם. זה ברור לגמרי, כן? אין בכלל כאן מה, אין בכלל מה, כן, זה בכלל לא בא במסגרת של לא תדע איזו רעה תבוא על הארץ. זה הפירוק של העניין הזה, זה הלג לעניין הזה, זה הבנליזציה שלו. זה לא באמת עמדה והיפוכה. השוואה בין קהלת לפסוקים מיצירות מתקופות שונות, לא תמיד בית שני ולא תמיד בארץ, ואני חוזרת ואומרת לכם, כמו שאנחנו ראינו שקהלת כנראה מכיר יצירות ספרותיות כמו יצירה של גילגמש, שהמקור שלה הוא באלף השני, ואפילו יש לו תקדימים באלף השלישי, לפני הספירה, אלפי שנה שקודמים לו, יש לנו רציפות תרבותית כאן, ולכן אני לא בהכרח מופתעת כשאני מוצאת ידיעות מהסוג הזה אצל קהלת, כי אלה דברים תרבותיים שנמשכים הלאה. גילגמש נזכר גם בטקסטים מאוד מאוד מאוחרים, הכירו את היצירה הזאת, ואלה דברים שממשיכים לאורך מאות ואלפי שנים. אז אין לי בעיה בכלל בעניין הזה. הסדרות האלה, כמו שאמרתי, הסדרות של האומינות, של היכולת לדעת מה יקרה על ידי משפטים קזואיסטיים, אם ככה וככה, אז ככה וככה, ממשיכות עד סוף האלף הראשון לפני הספירה, זאת אומרת, כמו המאה הראשונה לפני הספירה, יש שם את הדוגמה האחרונה של היצירה הזאת, שהיא ממשיכה הלאה. אז אין לי שום בעיה בכלל בעניין הזה. לא מתאים לקהלת, החכם אומר מישהו כאן, לפסול אופציות של הבנת היקום, זה סותר את תורות החוכמה, היכן הפתיחות. אני חושבת שזה, אבל בדיוק הנקודה שהוא לוקח אותנו אליה, הוא לוקח אותנו לנקודה של האי ידיעה. כן? הוא אומר, כל הניסיונות שלכם לדעת, הם ניסיונות ריק, שב, ולא רק ריק ושב, אלא הם גם פוגעים ביכולת של האדם לפעול. יש לו כאן אמירה, כמו שאמרתי, מאוד, מבחינת המקרא הוא דווקא כאן, כי אין מסתדר עם העמדות שהן אנטי-מגיות, שהן נגד היכולת לתפעל את העולם בצורה אוטומטית. תגיד את הלחש הזה והזה, ואז יקרה ככה וככה. תראה את הצורה של של השמש בצורה כזו וכזו, את הירח בצורה כזו וכזו, ואז אתה יודע לעשות ככה וככה. זה תפיסה שהיא כמעט מובהקת למקרא, שהוא דוחה את המאגיה, למרות שהוא מכיר בה, וקהלת כאן לוקח באמת את הדברים, משתמש בצורה של הטקסטים שהם אומינות, אבל מפרק אותם, מוציא מהם את העוקץ, משאיר אותם בבנליות שלהם, וזה מאוד מתאים לקהלת העניין הזה, אני לא מסכימה שזה לא מתאים לו, זה בדיוק הוא. מה הייתה הצדקה הקדומה ליכולת לחזות את העתיד על פי הכוכבים, עננים, ולדות? האם זו לא השפה שבה האלים מדברים אלינו? רן סמורודינסקי, ואכן זה בדיוק העניין, זאת אומרת, ניסיון להבין את למצוא שיטתיות בכאוס. כן, אנחנו חיים בעולם כאוטי, אנחנו לא יודעים מה ראה, פתאום קורונה, פתאום דברים שאנחנו לא מבינים אותם, פתאום, אני יודעת מה, מטאור, פתאום אסון, פתאום רעב גדול, וכן הלאה וכן הלאה. הניסיון האנושי הזה, שהוא כל כך מובן, אני חושבת שכולנו מכירים אותו, של ניסיון לתכנן את העתיד שמבוסס על ידיעה. אם אנחנו לא יודעים מה הולך לקרות, אנחנו חסרי אונים, וחוסר אונים זה מצב שבן אדם מאוד קשה לו, אפילו מבחינה פסיכולוגית להיות פה. אז זה איזשהו ניסיון להגיד, איך בכל זאת, בתוך הכאוס הזה, בתוך חוסר הידיעה, אפשר לתכנן, אפשר להבין מה קורה. וקהלת אומר בדיוק את ההפך, כן? הוא אומר, אתה לא תדע. אבל אם אתה לא תדע, אז בעולם של אי ידיעה, כן, תן חלק לשבעה וגם לשמונה, או שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנו. זה הניסיון של קהלת לתת עצות בעולם של חוסר ידיעה.
מישהו כאן נעמי אומרת, במיכה יש רעיון של תשליך במצולות ים כל חטאתם, האם יש קשר בין שלח לחמך? אני חושבת שהמשפט מהספרות החוכמה המצרית כאן הוא המפתח להבנת הביטוי הזה, ועל רקע, כמו שאמרתי, עולם המסחר, שבתקופה הפרסית, בסוף התקופה הפרסית שקהלת חי בה, כבר הפך להיות מאוד דמוקרטי, ושלא רק מלכים שלחו משלחות מסחר, אלא כן, אולי, כן, הייתה כאוניות סוחר ממרחק תביא לחמה, שגם משלי, שגם הוא אגב, שירה יחסית מאוחרת, שזה כבר הפך להיות משהו שלא כל אדם, אבל אנשים ברובד חברתי וכלכלי מסוים, יכלו להשתתף ביזמות המסחרית הזאת, של להשתתף להשקיע בסחורות שמגיעות מעבר ים וכן הלאה. השפעה יוונית על קהלת, רן שואל, יש על זה ויכוח, אני לא אכנס לזה עכשיו, יש דעות לכאן ולכאן, יש כאלה שחושבים שכן, יש כאלה שחושבים שלא, במופלא ממך אל תחקור, שרה טרוויס מדברת על המשך הפרק, על הידיעה שנשפט על מעשינו, ושזה כבר נושא אחר ולכן לא רציתי להיכנס אליו, כי אני חושבת שבטקסט שאנחנו דיברנו עליו, היחידה הזו של פסוקים 1 עד 6, הנושא הוא באמת היכולת לדעת את העתיד על פי אמצעים מנטיים, על פי אמצעים טכניים של ראייה, כן, ראיית עתידות. וזה לא מה שהוא אומר בהמשך, שאני שפט על מעשינו, שזה נושא אחר. חווה אופמן, דווקא מעודד עשייה ואי תלות בדברים לא מפוססים, אני לגמרי מסכימה, אני אמרתי שזה עצה, עצה שאני אני, אני לוקחת אותה, כן? לא לנסות לדעת, לנחש את העתיד על פי שיטות כאלה וכאלה, אלא עשייה וכן הלאה. מירה אומרת, שלח לחמך זו מטאפורה של גאות ושפל. לא יודעת. בוא נראה שנייה עוד פעם. שלח לחמך גאות ושפל. כי ברוב הימים תמצאנו, הוא לא אומר שהלחם יחזור אליך, הוא לא מדבר כאן על חזרה, אז קשה לי קצת לראות כאן גאות ושפל, על פני המים, כמו שאמרתי, זה הרבה פעמים, כמו שראינו בישעיהו, העניין הזה של שייט, כן, לא, אני לא בטוחה, ואני כן מאמינה שהביטוי כאן עוסק דווקא, דווקא באמת במעשים שהם לאו דווקא הגיוניים מבחינה מסחרית נעשית מיידית. שלח לחמך על פני המים, כי ברוב הימים תמצאם. זהו, נתראה מחר, נשארו לנו שני שיעורים, אנחנו נקפוץ לסוף הספר, לפרק האחרון, נדבר מחר על החלק הראשון שלו, ומחרתיים על החלק האחרון, ובסוף נאלץ גם להיפרד מקהלת, לצערנו הרב, אבל נמשיך להתראות.